זהו סיפורו של תפוח אדמה. תפוח אדמה שלקח לו חודשים ארוכים עד שהביאו אותו אל השדות, השדות החרוכים והשרופים של קיבוץ בערי, אחרי התופת הנוראה שקרתה שם בשבעה באוקטובר. תפוח אדמה שמסמל צמיחה, שמסמל תקווה, שמסמל אופטימיות. תפוח אדמה שכל מה שרצו תושבי הקיבוץ, שהוא יאחל על ידי ישראלים כאן באדמתנו הקדושה בארץ ישראל. תפוח אדמה שלאחר שיצא מן השדה, מצא את עצמו בתוך שק תפוחי האדמה, עולה על מסעית ועושה את דרכו לתוך רצועת עזה. תפוח אדמה שהולך להאכיל את פיותיהם של תומכי טרור, של כאלה שמחאו כפיים לרקע האונס, הרצח והחטיפה ביום הנורא והנמהר ההוא. תפוח אדמה שלא חטא, לא עשה שום דבר, ומוצא את עצמו תומך טרור גם הוא, באותו דבר המכונה סיוע הומניטרי. איך קרה לנו הדבר הזה? איך החרפה הזאת יכולה לקרות במדינת ישראל? שכחנו את מלחמת הרוח? שכחנו את מלחמת התודעה? שכחנו תמונת ניצחון מהי? איך הדבר הזה יכול לקרות שתפוח אדמה מבארי, קיבוץ העוטף, שספג את הטבח הנורא, מוצא את עצמו על מסעית בדרך לתוך עזה? ואני תוהה ואומר, אם כבר נכנסו לתוך עזה, ראוי לו שיהיה תפוח אדמה במסעדה ישראלית שתקום בהתיישבות היהודית בתוך רצועת עזה. או אז גם אני אלווה את המסעית הזאת בשירה ובריקודים, וזה יהיה הניצחון האמיתי.